התחלתי דרך הפלייר בתיבת דור שלי. תמיד רציתי לשחות, רק לא ידעתי איך להתחיל. בעצם הדרך בשיטה מצא חן בעיניי. הייתי ב10 שיעורים, אני חייב לציין שלשחות כל אחד יכול ללמד, אבל לשחות בכיף וליהנות, השיטה הזו היא טובה. עובדה, חלק גדול מהתלמידים מתמידים וגם אנוכי. פשוט התרגיל העיקרי, אני מציע לך. כל החיים שלי שחיתי חזה, רציתי לדעת איך לשחות חתירה יותר מהר, לא הצלחתי. כל הזמן הייתי מגיע לאמצע הבריכה בלי אוויר, בלי נשימה. ואז ראיתי מודעה על לוח המודעות ליד בית ספר ריאלי, שדניאל קציר מתחיל קורס לשחייה למרחקים ארוכים. באתי ל10 מפגשים, צילמו אותי בהתחלה וצילמו אותי בסוף, ואני בעצמי לא האמנתי שהגעתי לכאלה תוצאות. היום אני מסוגל לשחות ומסוגל לעשות בריכות, ורק השאר זה עניין של כושר גופני וזהו. שמי סיגלית שבת, ואני למדתי אצל דניאל לפני חודשיים, משהו כזה. בהתחלה לא ידעתי שום דבר, אני ידעתי לשחות, עשיתי כל הזמן חזה, ולא היה לי שום מושג בחקירה. והיום אני חושבת שאני שוחה יפה, אפשר לראות את זה אחר כך. בהתחלה אני לא ידעתי לשחות, כאילו חתירה,